שלום לכולם, פרשת וילך. בפרשת וילך אנחנו קוראים את המצווה האחרונה בתורה, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת וסימה בפני בני ישראל. המצווה הזאת היא מצווה מאוד מעניינת, כיוון שבעצם מלמדת אותנו שיש מצווה על כל יחיד והיום על הציבור לכתוב ספר תורה. אבל המצווה האחרונה בתורה, המצווה 613, מקבילה במובן מסוים למצווה הראשונה בתורה, שהיא מצוות פרו ורבו. מצוות פרו ורבו מלמדת אותנו שצריך לצמוח, שצריך לגדול מבחינה דמוגרפית, שצריך לבנות ולהקים משפחות וללדת ילדים. והמצווה האחרונה בתורה, מצוות כתבו לכם את השירה הזאת, מלמדת אותנו שצריך לצמוח ולגדול מבחינה רוחנית, ללמוד תורה, לכתוב את התורה. גם אם אדם קיבל ספר תורה בירושה, הרי שהוא צריך לחזור ולכתוב את התורה. נדמה לי שזה המסר המשמעותי גם לנו היום כשליחים, רבנים ומחנכים בעולם היהודי. אנחנו צריכים לדאוג לפרו ורבו, לכך שעם ישראל יגדל מבחינה דמוגרפית, ואנחנו צריכים לדאוג למצווה האחרונה, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת וסימה בפיהם, שהתורה תהיה חלק מהזהות, מהעיסוק, מהלימוד ומהדיבור של עם ישראל. שבת שלום.